תשכחו מ... אמא, משעמם לי. אמא, משעמם לי. אמא. הצטרפו עכשיו ל-YES Ultimate, והילדים יענו מהסדרות כוח פי-ג'יי, בוב ספוג, מפרץ ההרפתקאות, הנציחה סופיה ומאוד עשרות אלפי תכנים, ללא תוספת תשלום. כן, כל מה שאתם והילדים רוצים לראות ב-YES, רק ב-199 שקלים לחודש, כולל VOD. ועכשיו, גם ההתקנה חינם. להצטרפות כוכבית 2080. YES, כפוף לתנאי המבצע. יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם, היה נחמד.